היי, אני זמרלדה, אני אספר לכם על הגלוסי בוקס שקיבלתי. זו קופסה שקיבלתי בדואר. תוכל שיש עוד קופסה. קיבלתי אלון עם כל המוצרים והחידושים לקיץ, כל מיני כתובות מעניינות. בגלויה הזו כתוב את כל המוצרים, יש פירוט עליהם. נתחיל בשמן בושם. שמן בושם, פרפיום אויל בריח מסק, הוא מאוד נוח לשימוש. אתם יכולים לראות, זה רולר, אפשר לשים אותו ככה. זה לא ספרי, בעיניי זה מאוד נוח, הוא גם גודל מעולה לתיק. יש לו ריח טוב שמחזיק הרבה זמן. קיבלתי גם את החמאת גוף הזו, זה קרם חמאת שיה, בריח פצ'ולי ווניל, ריח מעולה, נשאר הרבה שעות. אני אישית אוהבת קרמים קצת יותר כלילים לקיץ, וזה באמת לא כבד כמו חמאות רגילות, מאוד אהבתי אותו. קיבלתי התנסות של שמן לשיער, של אוריאל. אתם יכולים לראות, ניסיתי אותו היום על השיער. הוא עושה את השיער מאוד מבריק ונעים, קצת יותר מטולטל ממה שהוא בדרך כלל, ויש לו ריח מעולה. זה קיבלתי מקלרינס, מולטי אקטיב נייט, קרם לילה. יש לו ריח מאוד טוב. כמו שאתם רואים, הוא גם נוח לשימוש. אפשר לשים ככה כמות קטנה על הפנים לפני השינה. הוא מאוד נעים על האור ויש לו ריח מצוין. זהו, הדבר האחרון בעצם שקיבלתי נקרא Always Intimately Fresh, בושם אינטימי, זה המוצר, בספרי. מומלץ לרסס כ-10 עד 15 סנטימטר מהגוף. אני אישית לא ניסיתי אותו, יש לו ריח נחמד. זהו, לפעמים.